שלום עליכם רבותיי, היום יום חמישי לסדר פרשת אמור, 30 יום לספירת העומר, שנת תשעים ג'. נשאל שאלה היום, לעניין קבלת התפילה. הרי למדנו כמה פעמים מה גורם לקבלת התפילה. קודם כל, דבר ברור, תפילת הציבור. כשאדם מתפלל בציבור, הגמרא אומרת, אין תפילתו נמאסת. שנאמר, הן אל כביר לא ימאס. ראובן? אז תפילתו, לכן טוב שאדם יתפלל בציבור בכל מחיר. למה? כי אנחנו לא מסוגלים לכוון הרבה, אבל אם אתה מתפלל בציבור, אפילו שלא כיוונת הרבה, תפילתו נשמעת. מתקבלת. הפירוש מתקבלת, זה לא אומר שמיד תקבל את התשובה שלך. הדרכים של הקדוש ברוך הוא חייבים להיות דרכים נסתרות, כדי לשמור על הבחירה החופשית של האדם. אתה מעולם לא תדע אם תפילתך נתקבלה וקיבלת את מה שרצית מיד. זה רק יבוא בצורות נסתרות, כדי שתימשך הניסיון של האמונה יימשך. העניין העמוק בזה. אז אני רוצה לשאול לעניין קבלת התפילה, כלומר מה שהתפילה מתקבלת, מה ההבדל בין תפילת יחיד בכוונה, אדם מתפלל למשל לבד, אבל בכוונה מלאה, לבין תפילה בציבור עם פחות כוונה? מה יותר טוב? האם נאמר שאדם יותר טוב שיתפלל לבד, אם זה מתוך כוונה גמורה, מאשר ילך להתפלל בציבור והוא לא יתפלל בכוונה כל כך? למד השאלה? אז אני עונה לה כפי מה שנראה לי, על פי המקורות כמובן. התשובה היא שאין ספק שתפילה בציבור אין ערוך לה. כמו שדרשו חז"ל בגמרא בברכות, בדף זין, בתחילת דף ח', אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי. רבי יוחנן היה תלמידו של רבי שמעון בן יוחאי. שמעון בן יוחאי היה מאחרוני התנאים, רבי יוחנן ראשון האמוראים. אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי, מי דכתיב ואני תפילתי לך אדוני עת רצון. פסוק הזה שאנחנו אומרים כל יום שבת במנחה. אז מה פירוש, מה זה עת רצון? אומרת הגמרא, אימתי עת רצון? בשעה שהציבור מתפללים. יש הרבה עניינים של שעת רצון, יש זמנים מסוימים שהם שעת רצון. אבל, כמו למשל חצות לילה, זה שעת רצון. אבל הוא אומר, הגמרא אומרת, שרבי יוחנן אומר שאתה מתפלל בציבור, זה כבר שעת רצון. כלומר, התפילה נשמעת. השם רוצה בתפילתך. אז ודאי שאין ערוך לתפילה בציבור. בנוסף לזה, הגרסה בעניין הזה שאמרנו של הטור באורח חיים, הוא גורס את לשון הגמרא בצורה כזאת. אמר רבי יוחנן, אין תפילתו של אדם נשמעת אלא בבית הכנסת. רואה מה זה? והוא מביא את זה, וזה מאמר בגמרא בעצם מסכת ברכות דבב, והנה לשון הגמרא. אבא בנימין אומר, אין תפילה של אדם נשמעת אלא בבית הכנסת, שנאמר פסוק, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. מה זה אל הרינה ואל התפילה? דרשו בזה, במקום רינה, שם תהיה תפילה. מה זה מקום רינה? איפה שיש יותר קולות, יותר אנשים, כלומר איפה שיש ציבור, זה נקרא רינה. כמו שכתוב, חוכמות בחוץ תרונה, שישמעו בחוץ. אז מה זה מקום? במקום רינה, שם תהיה תפילה. איזהו מקום רינה? וכי אדם כשהוא נמצא לבד בבית, זה נקרא מקום רינה? זה לא מקום רינה. איפה שיש הרבה קולות, זה נשמע,
זה נקרא רינה. אז במקום רינה שם תהיה תפילה. כך דרש אבא בנימין. גם הרמב״ם בפרק ח' מהלכות תפילה פסק שתפילת הציבור נשמעת תמיד. ככה אומר הרמב״ם, תפילת ציבור נשמעת תמיד. ואפילו היו בהם חוטאים, אין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתם של רבים. אפילו שיש ביניהם כמה רשעונים, בכל זאת, כשזה בא ברבים, הקדוש ברוך הוא לא מואס בתפילה הזאת, הוא לוקח את התפילה, מקבל אותה. וכן, מכל זה ברור, שאין להשוות תפילת ציבור לתפילת יחיד. אמנם, יש מקובלים גדולים, ובעלי שם, ובעלי כוונות גדולות, שהתפללו ביחיד, מפני שהם לא יכולים להתפלל עם הציבור, מחמת אורך זמן תפילתם. אדם שמכוון את הכוונות על פי הקבלה, יכול לקחת לו 4 שעות ב-18:01. אבל ליהודי הרגיל, על ליהודי הרגיל לחשוב שביחיד יכוון יותר טוב. זה לא נכון. מתוך ניסיון אישי אני אומר את הדברים האלה. כי האמת היא שהתפילה בציבור, הניסיון הוכיח, גורמת דווקא להתפלל ביתר דבקות וכוונה. כשאתה נמצא בציבור, בא לך חשק להתפלל בכוונה, אם אתה מהסוג הזה, שמוכן לכוון. בו בזמן שהתפילה ביחיד, יש יצר הרע גדול להתפלל בלי כוונה. אין לך חשק. כשאין חשק אתה יכול להתפלל בכוונה. ואם אדם ירגיל עצמו לזה להתפלל ביחיד, אם הוא לא מבני עלייה, מה זה מבני עלייה? אם הוא לא מבין הגדולים, המקובלים, הגדולים, אם הוא אדם רגיל, והוא רוצה להתפלל בבית, אז הוא בסוף יגיע למצב שהוא יזלזל בתפילה, ויגיע לדרגה שפלה שלא יתפלל בכלל. אני אומר את זה מהרגשה אישית ניסיונית. על כל פנים. כתב בכף החיים בסימן צדיק בסעיף קטן נון ת' ששלוש תפילות נשמעות. ישנם שלושה סוגים של תפילות שהתפילה נשמעת. א', הוא דווקא מתחיל בתפילת יחיד. אבל איזה תפילת יחיד? לא רק בכוונה, אלא בדמעות בכל יום. אם הוא מתפלל בדמעות, אז גם תפילת יחיד מתקבלת. והרי אנחנו יודעים שתפילה בדמעות זה קשה מאוד. הרי ידוע, הגמרא אומרת שערי תפילה, אחרי שנחרב בית המקדש, שערי תפילה ננעלו, אבל שערי דמעה לא ננעלו. למה? כי שערי דמעה זה כשאדם שבור לב ומתפלל בכל הרצון ובכל הכוונה, אז יוצאים לו דמעות. אז זה בתפילת יחיד, אפילו בתפילת יחיד זה יכולה להתקבל. נשמעת התפילה הכוונה. בית תפילת יחיד גם כן בין ראש השנה ליום כיפור. בעשרת ימי תשובה, פשוט זה הזמן שהתפילה מסוגלת, אפילו אם אדם מתפלל ביחיד, דבר שזה לא אגון, אבל אפילו היה מוכרח להתפלל ביחיד, אם הוא מתפלל בכוונה, בין ראש השנה לכיפור יש סגולה גדולה שבימים האלה נשמעת התפילה. למה? על פי מה שדרשו חזל את הפסוק, דרשו השם בהימצאו, כי ראוהו ביותו קרוב. מתי הוא נמצא? כביכול, הוא נמצא תמיד, הקדוש ברוך הוא. אבל באלול ובעשרת ימי תשובה, מורגשת המציאות של הקדוש ברוך הוא יותר משאר ימים. לכן זה נקרא כאילו רק עכשיו אנחנו מוצאים אותו, רק באותם הימים. כיוון שהוא נמצא כביכול יותר קרוב בלב שלנו, אז זה הכוונה שבשביל זה התפילה נשמעת, אפילו אם אדם מתפלל ביחיד בין ראש השנה וכיפור. כמובן אם הוא מתפלל בכוונה. ומהי התפילה השלישית? הסוג של התפילה השלישי שהתפילה נשמעת? תפילה בציבור כל יום. כך כותב כף החיים, תפילה בציבור כל יום, זה דבר, זה מראה, זה גורם לתפילה שתהיה נשמעת. הרי לך ברור, שגם אם אפשר שתהיה פעם אחת, שאדם שתתאים לתפילה ביחיד, לפעמים אדם לא יכול. אבל בדרך כלל, ולכל זמן, תפילת הציבור עדיפה, אפילו אם לפעמים יאמר לו ליבו, שביחיד יתפלל ביתר כוונה. לפעמים אדם חושב שהוא לבד, אז הוא מתפלל יותר בכוונה. זה לא נכון, הניסיון מוכיח שדווקא בציבור יש יותר כוונה. אבל אפילו אם יש דבר כזה, באיזה יום אחד או יומיים, עדיין תפילה בציבור יותר טוב. כלומר, לכתחילה ודאי צריך תפילה בציבור. הבנתם? אם כן, זה העניין אחד.
אם כן למדנו, גם כן מקודם, לפני כן למדנו בסימן צדיק בסעיף ת', שמי שאנוס ולא יכול לבוא לבית הכנסת, אמרנו שחשוב מאוד להתפלל בציבור, אבל נניח שנאנס, לא יכול, חולה, משהו כזה. אז מרן אומר, מה הוא כותב בסימן צדיק בסעיף ת', אם הוא אנוס ולא יכול להתפלל בבית הכנסת, יכוון להתפלל בשעה שהציבור מתפללים. כלומר, אתה חייב להתפלל בבית, אז אל תתפלל בזמן שאתה רוצה. לפחות תתפלל באותו זמן שאתה יודע, בסביבה, בית הכנסת שלך או בית הכנסת הגדול או משהו כזה, מתפלל באותו. הציבור מתפללים בשעה שבע, גם אתה תתפלל בשעה שבע. ואז אם יש לך אקסקיוז, שלא יכולת להתפלל את הכנסת, מחשיבים לך בשמיים כאילו אתה מתפלל בציבור. אתה מבין? עכשיו לפי זה אני רוצה לשאול שאלה, מה יהיה הדין בשביל האדם הזה אם הוא לא יודע מתי הציבור מתפלל? הוא לא יודע. או נגיד שיש בסביבתו בתי כנסת שכל אחד מתפלל בזמן שונה, אז מה הוא... התשובה צריך, כמובן צריכים לדעת, האם הוא יבחר לו איזה זמן, או מה יעשה? באותו רגע מתפלל. מה זה אותו רגע? הוא לא יודע מתי. הוא לא יודע מתי מתפללים. הרי אמרנו שהוא צריך לכוון שהתפילה שלו תהיה באותו זמן. אבל נניח שהוא לא יודע מתי הזמן. הוא נמצא באיזה מקום ואין מי שיגיד לו את האינפורמציה. מה יעשה? אז התשובה היא נראה מדברי המשנה ברורה בסעיף קטן למד, וגם כן למד א' ולמד ב' ולמד ד', ומעוד כמה פוסקים שמה שיעשה הוא שיתפלל קודם כל שחרית, ועכשיו מתפלל לבד, נכון? רק אמרנו שיכוון את הזמן, אבל הוא לא יודע מה הזמן של הציבור מתפלל. אז הכי טוב שיתפלל שחרית בנצח המה. למה? כי בנצח המה יש הרבה קהילות בעולם שמתפללות באותו זמן, בכל העולם. גם כן שזה הזמן הכי טוב לתפילה. הרי על פי הפסוק שדרשו חז"ל, יראוך עם שמש, שזה זמן שאדם כאילו רואה את השם מיד כשמתחיל השמש, זה בנצח המה. מה עם תפילת מנחה? נניח הוא רוצה להתפלל ביחיד בתפילת מנחה, ואומרים לו שתכוון לפחות באותו זמן שבתי כנסת מתחילים. אז בתפילת המנחה, והוא, אם הוא במקרה ולא יודע מה הזמן של הציבור, אז יבחר לו, או בזמן שמתחיל, הנה, זה הדרך. או שיתחיל בזמן התחלת זמן המנחה, שזה נקרא מנחה גדולה, שזה ממש עדיין אמצע היום. מתחילת מנחה גדולה, זה הזמן שהוא יכול להתחיל, למה כי הרבה משכימים לתפילת מנחה בזמן הראשון שמתחיל הזמן שלה. פעמים אפילו ב-12:30 בצהריים. בדרך כלל 1:30, 2:00, מנחה גדולה. אז שיבחר לו את הזמן הזה. או... אם הוא לא יכול באותו זמן, אז שילך לצד השני. או שיתפלל מנחה מעט לפני השקיעה. למה? אלו שני הזמנים, תחילת זמן מנחה וסוף זמן מנחה, אלו זמנים שרוב העולם מתפללים בהם. יש כאלה שזריזים מקדימים למצוות, ואז מתחילים מיד עם שמתחיל זמן תפילת המנחה. יש כאלה שמעדיפים להתפלל סמוך לתפילת ערבית, וזה זמן גם כן חשוב, כיוון שכך, אז אם הוא יעשה את זה, אז הוא יחשב שאפילו מתפלל ביחיד, הוא נחשב כאילו מתפלל עם הציבור. כופן, לגבי תפילת מנחה, זה היה על דעתי, מה שאמרתי, זה מסברה שלי, על פי מה שאמר המשנה ברורה על שחרית וערבית, עיין שם. מה עם תפילת ערבית? אדם צריך להתפלל בבית, אז גם, והוא לא יכול, ואמרנו שהכי טוב שלפחות יתפלל בזמן שהציבור מתפללים, אבל במקרה זה הוא לא יודע מתי מתפללים, אז מתי יתפלל? יתפלל מיד עם צאת הכוכב. זריזים מקדימים למצוות. זה הזמן הראשון שמתחילים להתפלל, ואפילו במקום איפה שיש קהילות, למשל אצל אשכנזים, או אצל הרבה ספרדים מירושלים שמתחילות ערבית, מתפללות ערבית מבעוד יום, זה לא זמן טוב בשביל מי שמתפלל ביחיד. כשאתה בציבור, למשל בירושלים נכנס לבית כנסת שעושים ערבית אפילו שעה לפני הלילה, אבל אתה עם הציבור זה בסדר, אבל לבד לא, תתפלל רק משעה מצד הכוכבים, זה הזמן הכי טוב אם אתה מתפלל לבד. כך כתב במשנה ברורה, שמה בלשון הזה שצריך להמתין עד צד הכוכבים, כך גם כן פסק במגן אברהם, וגם בזה הסברה היא מפני שזהו תחילת זמן ערבית, ורוב העולם מתפלל בזמן כזה, כי עם ישראל הרוזריזים הם במצוות ומשכימים לכל דבר שבקדושה. הבנתם את זה? כן. נמצא שככה
הוא מתפלל עם הציבור, אמנם לא לכתחילה חבר'ה, זה לא אומר שהוא יגיד, זה הכל, רק אני ידע באיזה זמן מתפלל עם הציבור ואני יכול להתפלל בבית? לא, ודאי שלא, אמרנו כבר שאין ערוך לתפילה בציבור. אבל אנחנו אומרים לפעמים, יש מצב שהוא לא יכול, הוא נאנס, לא יכול, אז לפחות כדי שתחשב תפילתו תפילה בציבור, שיתפלל באותו זמן שהציבור מתפללים. אז אם כן הבנו, ככה הוא מתפלל עם הציבור, ותפילתו נשמעת כמו בתפילת ציבור. כך אומרים רבותינו. אם אנוס לגמרי, אם היה אנוס להתפלל ביחיד. ולא רק זה. כתוב במשנה ברורה, שזה מה פירוש אנוס? אוקיי, אתה מוכרח להתפלל בבית, אבל לפחות אולי בגלל שאתה לא יכול לצאת מהבית, נגיד אתה חולה. אז מה תעשה? תשתדל להשיג מניין. תבקש, תעשה 10 טלפונים ל10 אנשים, אולי יבואו. אם לא הצלחת, אפילו שהשתדלת להביא מניין לביתך, כך כותב המשנה ברורה, לא הצלחת, אז בסדר, אז אתה אנוס. אז לפחות תכוון את הזמן של הציבור. הבנתם? כך כתב במשנה ברורה שמה. אני חושב שנפסיק כאן, וניכנס ללמוד את הגמרא.